שלום לכם, כמעט שבת שלום, אנחנו כאן בעוד תוכנית כמדי שבוע, בימי שישי, עם הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שעונה לכם הצופים בבית על כל השאלות שלכם בנושא הלכה, משפחה, פרנסה, זוגיות, כל שאלה בכל נושא, הרב כאן איתנו לענות לכם על השאלות. מה שלום הרב? ברוך השם, מתחילים לשמוח היום. אנחנו מתקרבים לחג פורים, אז אנחנו מיד ניכנס לשאלה הראשונה, מכיוון יש לנו שאלות גם בנושא הזה של ראש חודש אדר. שואלת אותנו שירלי גרוס מפתח תקווה, מה הכוונה משנכנס אדר מרבין בשמחה? והאם זו חובה? חובה לשמוח אחריו? קודם כל, יש מעלה גדולה בשמחה. היא נותנת את החיות, וכל התוכחה האיומה, ש98 ביטויים קשים שנאמרים בפרשת כי תבוא על עם ישראל, הכל למה? כי לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל, ואז העונש כל הדברים הללו. כשאדם עושה משהו בשמחה, הוא עושה אותו. הוא עושה אותו נכון. הוא גם מחפש לעשות אותו. הוא אוהב לעשות אותו. השמחה היא ביטוי מהותי מאוד. ולכן היא כלי חשוב מאוד בעבודת השם. העצבות רחוקה. זה לא רצון הקדוש ברוך הוא. רצון הקדוש ברוך הוא בהחלט שנהיה שמחים, ושמחים אנחנו מתפללים. ססים בעבודתך, שמחים בעבודתך. רוצים להיות ססים ושמחים בבניין שלם. כלומר, מחכים לשמחה השלמה, מודעים שהיא עוד לא כרגע איתנו, כל עוד אין את בית השם. מי שנכנס אדם מרבים בשמחה, יש לזה גם הלכות משמעותיות. למשל, זה זמן טוב לדיון שיש לבן ישראל לדון עם אדם אחר. זה הזמן הטוב. כי בזמן הזה אכן נשמעים הדברים ורוח של טוב. יש לעם ישראל את הזכות הגדולה של משה רבינו שנולד ונפטר ביום הזה, בחודש הזה. את הרוח הגדולה של פורים שבנהפוכו דברים שאמורים היו להיות לרעה מהפכו לטובה על ידי תפילה ועל ידי מאמץ. זאת אומרת, יש מעלות גדולות לשמחה, יש גם משמעויות לתפילה ולשמחה שבעקבותיה, אבל להגיד שהאם חייבים להיות בשמחה? מי שלא בשמחה, הוא בעצם לא חי, וחייבים לחיות. זאת אומרת, זה לא שחייבים לשמוח, חייבים לחיות, והשמחה מהותית לה מאוד מאוד. השמחה הפנימית, שמחת הנפש, אני לא מדבר על ביטויי צחוק וזלזול, צריך להיזהר בדבר הזה. יש לעתים אנשים מחליפים בלרדת על השני, כולם אולי צוחקים, אבל מישהו בוכה, אז כל הצחוק הזה הוא לא שהוא לא מוצדק. כל הצחוק הזה הוא עלול חלילה להפך לאבל ולקינה. לפעמים צחוק, גם טועים בין ליצנות והוללות לבין שמחה. בהחלט, ואני מציע באמת בנקודה הזאת, קצת ללמוד את קהלת, שהוא משבח את השמחה, אבל הוא יודע לשים אותה בפרופורציות הנכונות. קצת ללמוד אולי בספר מסילת ישרים את רבינו משה חיים לוצאטו, שהוא מזכיר את הנקודה של השמחה. יש הרבה ספרים, אורחות צדיקים מדבר על השמחה. נדמה לי שכשנלמד את כל הדברים הללו, נדע איך לשמוח, במה לשמוח, אז באמת נהיה שמחים. בעזרת השם, אנחנו ממשיכים מיד לשאלה הבאה. שואל אותנו עמיתי מבית שאן. האם מותר לתרום איברים? יש פה בשאלה הזאת כמה וכמה חלקים. יש לתרום איברים מהחי, ויש תרומת איברים מהמת. סוגיה גדולה, ספרים נכתבו על הסוגיה הזאת. אני יכול לציין דבר אחד. למשל, לפני 11 חודשים, איבדתי קרוב חבר. איבדתי חבר ממש, ראש חודש אייר זה היה אז, הרב אברהם ישעיהו הבר, זכר צדיק לברכה, שהקים ארגון שרעייתו, הרבנית רחל, ממשיכה אותו, מתנת חיים. אנשים תורמים מגופם כליה, ונותנים לאדם שהם לא יודעים מי הוא, מה הוא בכלל. והדברים הללו, אנחנו כבר מדברים על כ-1,000 השתלות, כלומר 1,000 אנשים כבר נתנו חיים ל-1,000 אנשים אחרים. נתנו חיים להם ולמשפחתם. זה דבר אדיר, מפעל אדיר, לזכותו של האדם היקר הזה, תלמיד חכם גדול היה הרב הבר. והנה תרומת כליה, דבר גדול. דם, כשאדם נותן דם מעצמו, כי הדם הוא הנפש, אדם תורם ונותן ומסייע לזולת.
הוא נותן מעצמו ליקוציטים אם יש אפשרות לתת. אנשים תורמים. כלומר, כאשר מדובר מהחי, דברים שגזעו מחליף, כך זה מוגדר. כלומר, הדם מתחדש, או כליה, יש לאדם עוד כליה אחר, שנייה, שהיא נותרת אצל האדם, את זה מותר לתרום. יתר הדברים, אדם לא רשאי לחבול בעצמו, גם לא לשם הצלת הזולת. זו הנקודה לגבי תרומה מחי. תרומה ממת, אם אפשר לתרום, אז מצווה לתרום, חובה להציל חיים. אבל, כשאני אומר אם אפשר לתרום, השאלה הגדולה היא, מהו רגע שעת קביעת המוות? האם אני קובע את המוות על פי פרמטר זה או אחר? זו השאלה. כי ביהדות המושג של קביעת המוות פירושו של דבר שאין נשימה, וברגע שאין נשימה גם אין פעילות של לב. אני צריך את השילוב של שניהם. זאת אומרת, יכולה להיות מציאות של פעילות לב אבל כבר אין נשימה, מוות מוחי. יכולה להיות מציאות הפוכה. עכשיו צריכים להיות מודעים לזה שהרפואה התקדמה ולכן הנתונים השתנו. פעם היית מוצא אדם בלי דופק, לא היה לך מה לעשות. היום עם מכות חשמל, היום עם עיסוי לב, היום מחזירים אנשים לחיים ממצבים שפעם לא היו. ולכן צריכים גם את זה לזכור. כל עוד יש חיים, אז אי אפשר ליטול איבר. אתה לא יכול לקחת כבד שהוא פגיעה בחיי האדם. אתה הורג בעצם את התורם. אתה לא יכול ליטול לב, כי אתה בעצם הורג את התורם. רק אם נקבע מותו בצורה ברורה, ולשם כך ברבנות הראשית, הכשרנו כמה וכמה רבנים שיהיו צמודים לבתי החולים, ובבתי חולים יש את האנשים שאליהם לפנות לוודא שנעשו הבדיקות הנכונות כדי לקבוע האם האדם אכן חי. אם אתה זוכר את הביטוי, האם יש לו נשימה עצמונית, זה מהותי מאוד, או כל נשימותיו הן רק מכונת ההנשמה שמעלה ומורידה, אבל בעצם האיש כבר לא נושם בכלל. ישנם בדיקות, ישנם דברים לעשות בנושא הזה, ואני יכול רק לציין שבעמותה שעוסקת בהשתלת איברים, ביקשתי מהם לפני שנים, ביקשתי מהם שיוסיפו כוכבית רק אחרי קביעת המוות על ידי רב. כלומר שהרב יהיה אשר. היו כאלה שקפצו, מה זה, מה הרבנים יחליטו, ואני אמרתי, אתם רוצים להציל חיים? אז בואו כרגע תעזבו את הדברים. אנשים יצילו חיים אם הרב יהיה אשר. אז מה מפריע לכם? לצערי לעתים גם ענייני אגו מיותרים, וברמת העיקרון, אם מדובר על אדם מת, אז מצוות הצלת נפשות דוחה גם את מצוות הקבורה, למרות שגם זו סוגיה הלכתית. כי קבורה אני מחויב לא, לאבריו. להציל נפש, אני בעצם גיבור גדול להציל נפש על חשבון של הנפטר. אבל עדיין הדבר מותר, אז קרנית עין ניתן ניטול כליה. זה ממש אך ורק אם נקבעה שעת המוות. הרב, עשית לי כזה חשק לשאול אותך על גלגול נשמות ותחיית המתים, אבל נשמור את זה לתוכניות הבאות, בסדר. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. אני יכול אולי לציין, אבל כן, משפט אחד. כן, רק רגע. עוד בטרם השאלה הבאה. גלגול נשמות, תחיית המתים, זה לא נוגע בכלל. האדם יכול לתרום איבר, ובתחיית המתים יקום שלם לגמרי. זה לא קשור. עד רבה הוא עשה מצווה. מעניין. וזו טעות נפוצה. לא לדאוג מזה. מעניין, היינו כבר, אני ראיתי פה שאלה על המסך. אז שואל אותנו נהוראי הדר מקריית מלאכי. אשתי קמה להעניק את התינוק בלילות, והיא עייפה מאוד, כיצד אוכל לעזור לה? וואו, שאלת השאלות, שאלת מיליון הדולר. שאלת השאלות, כן. תראה, אין לי תשובה הלכתית לדבר הזה, אבל אני כן יודע שני דברים. ראשית, הילד הזה הוא של שניכם. זאת אומרת, שניכם צריכים לעשות כל מאמץ עבורו, ואתם כזוג גם עוזרים אחד לשני, כך צריך להיות, וכך גם תמשיכו לאורך ימים ובבריאות. נקודה שנייה, אבל צריך גם לראות אם היא בחופשת לידה ואתה לא, ואתה צריך לקום בבוקר, אז שיקול ביניכם.
עכשיו, להניק במקומה אתה לא יכול. הקדוש ברוך הוא נתן את המתנה הזאת, את הקשר האישי המיוחד הזה, שהילד מחובר לאימא ואוכל ממנה, זה קשר מתנה שנתן הקדוש ברוך הוא לנשים, לנו הגברים הוא לא נתן אותה. ואת המתנה הזאת, אם התינוק לא רק יונק אלא מקבל אוכל בבקבוק, אז כן, תקום ותכין אתה את הבקבוק ותיתן לאכול. ושוב, תעשו את החשבון ביניכם, מי צריך להיות עירני בבוקר, יש עוד ילדים בבית, לא ציינת מי מטפל בהם. בעיקרון אבל תחפשו בכל דרך, אתה תרצה לעזור לה, היא תרצה לעזור לך, רק שלא יהיה מצב שבסופו של דבר שניכם ערים כי אתם מאוד רוצים לעזור אחד לשני, או שניכם ישנים כי כל אחד סומך על השני, ואז התינוק בינתיים בוכה. תמצאו את הדרך הנכונה לשלב בין הערכים שהזכרתי. הרבה חומר למחשבה. אנחנו ממשיכים מיד לשאלה הבאה. שואלת אותנו בת ציון הרמן מאלת. אם הדלקתי נרות שבת, אני יכולה עדיין להתפלל תפילת מנחה? בעיקרון, את צודקת מאוד בשאלה. כי ברגע שאישה מדליקה נרות שבת, היא מקבלת על עצמה את קדושת השבת, ואילו תפילת המנחה שייכת עוד ליום שישי, גם נוסח התפילה הוא עדיין תפילה של חול. אז את מאוד צודקת, ולכן מן הראוי היה להתפלל מנחה אכן לפני הדלקת הנרות, אבל אני מכיר את המצב בבתי ישראל, אני מכיר את המצב שקיים, והיות שכך, אל תעשי מאמץ גדול מדי, אלא אחרי הדלקת נרות, עמדי להתפלל מנחה של יום שישי, תפילת חול של יום שישי. רבים מהפוסקים שאומרים שאפילו מלכתחילה הדבר אפשרי, והתפילה שלכן, נשות ישראל, חשובה ותתקבל, גם אחרי הדלקת נרות תתפלל מנחה. הרב, שאלה, יש לי הרבה חברים שהגבר מתקרב, האישה עדיין לא, ולפעמים הגבר צריך לעשות מטלות שכביכול האישה הייתה אמורה אולי לעשות אותם מבחינת הלכה, אבל למשל נרות שבת, אם אישה לא מדליקה נרות שבת, האם גבר יכול להדליק את הנרות, האם יש בזה מעלה, האם זה שונה מאישה? קודם כל, אם אישה לא יכולה, לא מדליקה נרות, אז הגבר צריך להדליק. צריך להדליק. כי החובה היא על שניהם. מוטלת חובה על איש ואישה, להדליק נרות, המצווה היא גדולה יותר של אנשים. אם האישה לא מוכנה, לצערי, להדליק נרות שבת, אז הגבר ידליק ויברך, רק הוא יכוון לא לקבל שבת בהדלקתו, כי הוא מקבל שבת בבית הכנסת. האישה בדרך כלל מקבלת שבת בעת הדלקת הנרות. האיש בבית הכנסת, בו היא קלה, מזמור של יום השבת, זה זמן קבלת השבת. עוד שאלה קטנה בנושא, הבדלה. האישה בדרך כלל מחזיקה את הנרות, נכון? או שזה... לא חובה. לא חובה. אם כבר שאלת, אז אני אולי אזכיר דבר אחד. היות שהמצווה להדליק נרות שבת היא על האיש ועל האישה, אז נאמר שחובה על האיש להכין את נרות השבת, הוא מכין והאישה מדליקה. האיש צריך להכין את הנרות. בהבדלה, רבים הבתים שהאישה מחזיקה את נר ההבדלה, אבל אין בכך מחויבות. מה שכן, האיש, כשהוא מברך בורא מאורי האש, נכון יהיה שהוא יחזיק ביד ימינו את הנר, ביד שמאלו את הכוס, בסיום הברכה יניח את הכוס, ועם הידיים יהנה לאור הנרות, יעביר את הנר ליד שמאל, את הכוס בחזרה ביד ימין, ואז הוא יכול להישאר עם הנר עד סוף ההבדלה. אם אשתו רוצה לקחת, אפשר. נהדר, אוקיי, אז אנחנו ממשיכים מיד לשאלת וואטסאפ. שואל אותנו מאיר אלון מירושלים, כמה זמן אחרי שנכנסים לדירה חדשה או שכורה אפשר לעשות חנוכת הבית? בגלל הקורונה הסתפקנו בלימוד עצמי פשוט בערב הכניסה. קודם כל, שיהיה לכם יישוב טוב, שבו בשמחה ונחת בביתכם. אני רק תרשה לי להעיר, מה זאת אומרת הסתפקנו בלימוד פשוט? כשנכנסנו לבית, למדתם. כל לימוד הוא גדול, כל לימוד הוא מיוחד. מה זאת אומרת לימוד פשוט? אני לא מקבל. אבל כן אגיד לך, מן הראוי בהחלט במעמד של עשרה לציין זאת, ובלימוד במעשים טובים. יש לחנוכת הבית משמעות גדולה. אתה חונך בית, כלומר אתה בעצם קובע שמצבו של הבית, למה אתה מייעד אותו לישיבה בצוותא,
ברעות ובידידות סביב דברי תורה, דברים ותפילות המתאימות. זאת אומרת, התפילה והישיבה בצוותא משמעותיים. את זה אני מבין שכבר עשיתם. אבל אם אתם רוצים גם להודות לבורא עולם, ואתם רוצים גם לעשות זאת במעמד רעים ובני משפחה, בהזדמנות הראשונה שתהיה אפשרות אחרי הקורונה, אז תעשו את זה, זה טוב ויפה. אפשר גם לומר את כל הנוסח, למרות שגם מה שעשיתם ראוי וטוב. יש משהו בהלכה שמתעסק בחנוכת בית? זאת אומרת... קודם כל יש ברכה, ברכת שהחיינו, ויש את קביעת המזוזה. אבל מעבר לכך יש נוסח של חנוכת בית, ובהחלט ראוי לאומרו, להתפלל, יש משמעות גדולה ביהדות לדבר. אני פעם שמעתי שכשנכנסים לדירה חדשה, צריך להשאיר איזה חלק קטן לא צבוע בקיר, או לעשות איזה נזק קטן, זכר לחורבן הבית, זה אמונה תפלה או זה אמיתי אמיתי? זו הלכה מפורשת. הלכה מפורשת. מראה בשולחן ערוך מפורשים. ואם תיכנס אליי הביתה, אתה מוזמן, אתה תראה אמה על אמה לא מטוייך, וזה נשאר, ומעבר לזה יש עוד תבליט, שגם הכינה, וזה אשתי עם ילדיי, עשו תבליט של אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, התאורה על זה, וואו. וזה בגודל המעלמה, אי אפשר לפספס את זה, וכן, העלית ירושלים על ראש שמחתי, ובביתי אני זוכר את ירושלים. וואו. זאת הייתה הזמנה הרב? לבריאות. קדימה. אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, ומיד אנחנו חוזרים, שאלת הרב הראשי עם הרב דוד לאו. פרסומות. חזרתם אלינו תוכנית שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. אני מזכיר לכם מספר הטלפון שלנו, 0507-323-111. מוזמנים לכתוב לנו עכשיו שאלות, ובהמשך השבוע אנחנו ממשיכים מיד לשאלה הבאה. שואל אותנו, לוי כוכב מחיפה, האם זה נכון שאין איסור לשון הרע כשמדברים שי ציבור כדוגמת פוליטיקאים? התשובה במילה אחת פשוטה, לא נכון. לא, זה לא נכון. ללחות לשון הרע. זה שאדם העמיד את עצמו לטובת הציבור, והוא פועל ועושה, אני מקווה לטובת הציבור ולא רק לטובת עצמו, אבל זה לא מתיר לי לדבר לשון הרע. אם זה עניין לתועלת, שאני רוצה להבין למי יש את היכולות להניג את המדינה, טוב יותר, למי יש את היכולות להוביל אותה להישגים נוספים במישור הפרטי, במישור הכלכלי, במישור המדיני. זה אתה יכול לתועלת לנסות ולדבר ולהבין, אבל לשון הרע, חלילה. למה? בגלל שאדם מוכן להיות איש ציבור, זה מתיר את דמו? ממש ממש לא. לצערי, בדברים הללו צריך מאוד להיזהר, ואנשים שהם אנשי ציבור, לעתים כשאתה גם פוגע בהם, תזכור לכל אחד מהם יש גם משפחה מאחור, לכל אחד מהם יש גם ילדים שעלולים להיפגע ממילה לא ראויה, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, ובוודאי שלבדוק ולומר עשיית טוב זה דבר אחד, לדבר רע זה דבר שני, גם לפני בחירות, טוב שהזכרת את זה, כי אנחנו צריכים לזכור כלל, חזל זה חכמינו זיכרונם לברכה. הם היו מאוד חכמים. והם אמרו, איזה הוא מכובד? איך תגיע למצב שכולם יכבדו אותך? המכבד את הבריות. לא זה שאומר, ההוא לא שווה, ההוא לא טוב, ההוא לא בסדר. זה שבא ומציין את המעלות שלו. אם כך תראה מערכת הבחירות, נקווה. וואה, מהפה של הרב... שם למעלה עם ישראל, באמת, אנשים, יש לנו תיקון בתקופה הזאת, זה לשון הרע. כל כך הרבה אתה שומע, באמת, תיקון גדול. שאלה הרב לגבי גויים. אם גוי עושה לך משהו רע, לשון הרע תקף גם לגבי זה? גם שם? קודם כל, לשון הרע זו אמירה, אבל גם אם יהודי עושה לי רע, אז אני ניגש למשטרה להתלונן. אני אגש ועשה את הפעולות כדי... למנוע שהוא לא יעשה לי רע, אני לא צריך להינזק. יש אבל הבדל גדול בין אמירה של משהו לא נצרך לבין פעולת הצלה. זה שני דברים שונים.
אז גם נוכרי עושה לי רע. ודאי שאני, בוא נסגור את חיל המודיעין, אם אני אגיד שכל המידע שהם אוספים על אויבינו, אי אפשר יהיה לספר. אבל לא כלשון הרע, שלה. אבל... זה, קודם כל, כשזה לתועלת, זה לא לשון הרע. קודם כל, כלל ראשוני. אוקיי. כשזה לתועלת. עכשיו, גם לגבי יהודים, גם לגבי נוכרים, אם זה לתועלת, אומרים. כשזה לא לתועלת, בשביל מה? תשובה נהדרת. אנחנו ממשיכים עכשיו לשאלה הבאה של צילה אורלינסקי מחולון. והיא שואלת, יש תפילה קצרה שאני אומרת לפני ברכת אשר יצר, האם מותר לומר אותה גם בשבת? אני לא יודע מה התפילה שלך, ופר אפילו מסקרן אותי קצת, מהי התפילה הקצרה, אבל אני רק אולי אסביר במילה אחת מהי השאלה. בשבת לא מבקשים בקשות פרטיות, ולכן בשבת אנחנו את כל תפילת 18, הברכות האמצעיות שהן בקשות פרטיות, לא אומרים אותן, אלא מבקשים בקשות כלליות, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, אבל לא בקשות פרטיות. ומכיוון שכך, אז שאלת שאלה, אני מבין שהתפילה הזאת היא בקשה פרטית, ולכן נכון באמת שלא אומרים את הבקשה הזאת. מצד שני, אבל אם הבקשה, התפילה הזאת, מסייעת לך לומר את ברכת אשר יצר, בכוונה גדולה יותר, שאת אומרת תפילה קצרה, בורא עולם, אני רוצה שזה ימשיך המצב כמות שהוא, שהגוף ימשיך לתפקד כמות שהוא, ואז על ידי זה את מודה באשר יצר טוב יותר, אז תפילה הזאת ראויה בהחלט, ולכן יש לי תחושה גם בלי לדעת את נוסח התפילה. ברגע שציינת שאת אומרת אותה לפני אשר יצר, אמרי אותה בכוונה, ושימי לב למילות התפילה, ואכן התפילות והברכות שלך, גם לגבי כל ישראל, תתקיימנה. אוקיי, המלאכה רבה והזמן מתקצר, אז אנחנו ממשיכים מיד. שאלה מדניאל גור, מירושלים. האם מותר לברור תבנית אוכל מתוך תבניות המסודרות זו על זו במקרר, על אף שאיני יודע מה יש בכל תבנית? כן, טוב, זו שאלה של אחד מאבות המלאכה שאסורים בשבת, בורר. אב מלאכה מאוד לא פשוט, להתיר את הברירה. אם אני בורר אוכל מתוך הפסולת, אם אני עושה זאת ביד ולא בכלי המיוחד, או מזלג, זה לצורך העניין אותו הדבר, ואם אני עושה זאת סמוך לאכילה, אבל לא מוקדם מדי. ואז אם אני עומד בשלושת התנאים, הדבר מותר. בתבניות אין שום איסור בכלל. התבניות הללו, כשאתה לוקח אחת מהן, זה לא מושג של פסולת, זה לא מושג של אוכל. כשתבניות עומדות ואתה רוצה במקרר להוציא תבנית אחת מערימה, ואתה מוציא את אלו שנמצאות מלמעלה כדי לקחת את זו שמלמטה, אין איסור, אין בעיה, אתה יכול להמשיך לעשות זאת ולהתענג בשבת כמו שצריך. שאלה אחרונה לפני שנדבר על פרשת השבוע, יש לנו פרשת משפטים. שאלה אחרונה להיום, לאריסקין מכפר סבא. שמעתי שאסור לאדם לשבת בכיסא גלגלים, הנה עוד פעם שאלה אם זה אמונה תפלה או באמת הלכה, תכף נדע, שמחלילה יזדקק לכך באמת. האם זה נכון או שזה אמונה תפלה? לאה, אגיד לך מילה אחת פשוטה. קודם כל לא צריך לשבת על כיסא גלגלים, בשביל מה? אבל להלכה נגדיר כך. זו לא אמונה תפלה, אבל אם מישהו התיישב, זה עוד לא אומר שוודאי כך. בהלכה, אנחנו מכירים את המושג, ושמו לא לפתוח פה לשטן. זה קיים. חז"ל מזכירים את זה כמה וכמה פעמים. שלא צריכים להציג מצג שבסופו של דבר יגרום לתקלות. לא לפתוח פה לשטן, זאת אומרת, אם אדם מתיישב ומרגיש טוב, אז יגיד לו הקדוש ברוך הוא, טוב, אתה מרגיש טוב, בוא תישאר. בסדר. לא כדאי לעשות. כלומר, יש לזה הצדקה. זו אבל לא אמונה מחויבת, שבוודאי אם אדם יושב על כיסא, נורא והיום יודע מה יקרה, זה ודאי. לא, לא, לא. נא להרגיע. לא אמור לקרות שום דבר. אבל אם לא צריך לשבת על הכיסא, אז אל תשבי לחיים ולשלום. הרב, מתחום המשחק, אם אני צריך לשחק מישהו בכיסא גלגלים, שונה, אני יכול? שונה. זה בסדר. אגב, בתחום המשחק יכולות להיות שאלות אחרות. אוי, כמה שאלות יש. למשל, אתן לך דוגמה קטנה. כן. אם אתה משחק חתונה, אתה הולך לתת טבעת לאישה.
Mm-hmm. אוי, זהירות רבה. Mm-hmm. פה זה תקלות. אסור לשים אותה. בעיה קשה בכלל, אם אתה בת שלך, אם יש עדים, עלולות להיות תקלות חמורות. אבל זה אולי אנחנו נעשה תוכנית בפני עצמה, הרב. בסדר, למרות שאני יכול לומר לך, מהניסיון, כן? בתקופות קיץ, זה קורה שנערים, נערות, ילדים, ילדות, משחקים בגנים, בפארקים, בערבים, ולפעמים זה פשוט מדהים, אבל אמהות מודאגות היו מגיעות אליי עם הילדה, לספר בדיוק מה קרה, כי היו עושים כזה... משחק כזה. משחק, אבל זה עלול להיות לו משחק. טוב לדעת. הרב, אם כבר דיברנו על אמונות תפלות, יש לי עוד שאלה קטנה בנושא, שריקה. אני זוכר שפעם שרקתי ומישהו אמר לי פעם אחת, אל תשרוק, זה מזמין את הסיטרה אחרא, זה לא טוב לשרוק, משהו כזה. זה הלכה? זה לא הלכה? מותר לי לשרוק. אין בעיה, אתה יכול לעשות זאת, שריקה, רק תוודא שהשכנים מסביב... לא, לא כזאת, ניגון קטן. ניגון קטן. עד הרבה, איך דיברנו על מושג של יכולת של אדם לנגן שירה, ודיברנו, כן, לנגן בפה, ואני מכיר אנשים שמסוגלים בפיהם להשמיע קולות של, אתה לא מאמין שלא הייתה פה חצוצרה, לא קולט שאין פה אורגן. זה... יכולות מיוחדות. פרשת משפטים, הרב, כמה מילים לצופים בבית? פשוטה מאוד, האות וו המחברת. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה הראשונות מסיני, אף האחרונות מסיני. כלומר, המצווה של פרשת יתרו, זה היו מצוות אדירות, מצוות של מעמד הר סיני, מעמד מיוחד במינו. באה התורה ואומרת, אבל אל תישאר לי בתורה מלמעלה, ככה רק בדברים מיוחדים. אלא בוא קח אותה ליום יום, אל היחס שלך לעבד עברי, אדם שלא היה לו מה לאכול ונאלץ לגנוב. אמה עברייה, ילדה שאבא שלה, בית הרוס, אבא שלה מכר אותה. ההתייחסות והמצוות באות לידי ביטוי בתורת החיים שלנו. ולכן, ואלה המשפטים, כל המעשים היומיומיים שבאים לידי ביטוי גם אל מי שלא ברמה גבוהה בחברה, זה רצון התורה מאיתנו. ואלה, כל תרי"ג המצוות יוצר את הכלי השלם. עם המילים החשובות האלה אנחנו נסיים. שתהיה לך שבת טובה. חודש טוב לכולנו גם. חודש טוב. חודש שמח. תודה שהיית איתנו. תודה לכם הצופים בבית. שבת שלום. חודש טוב. ואנחנו נתראה בשבוע הבא. אני מזכיר לכם שוב את המספר טלפון שלנו. 0507-323-111. שאלות לרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. להתראות.